ניר, איך ההרגשה להיות במעמד כזה? זה משחק ראשון, המון התרגשות, אווירה טובה, אווירה מדהימה. כל קהל הכי טוב בארץ, מרגש. מקווה להמשיך טוב יותר. את העמדה שלך, אתה נכנס לנעליים בגללות. דסה מגן מעולה, זה נותן לי הרבה הרבה הרבה... אורן, תוריד את הפלפון. מוטיבציה למלא את העמדה ולתת אמון באנשים, לתת... מרחת. למלא את המשבצת בצורה הטובה ביותר. שניר, אתה חושב שאתם השחקנים חושבים שהסגל הקיים זה סגל שאפשר לרוץ איתו לאן שאתם רוצים להגיע? לגמרי, אנחנו עוד בתהליך של גיבוי שאנחנו מתחברים עם הזמן ונתחבר והקבוצה תהיה טובה מאוד, תרוץ למעלה. פעמים, יכולנו לנצח, יכולנו תיקו משקף נראה לי. הקו האחורי שלך, אתה שבע רצון מהקו האחורי של הקבוצה, יש לו מעט ביקורת זה לא עניין שלי, זה עניין שהצוות המקצועי, אני מאמין שהוא עושה את העבודה לצד הטוב ביותר. סניר, יוצאים קצת קולות מחדר הלבשה שהשחקנים עוד לא מחוברים ביניהם, שגם רואים את זה במשחק לפעמים שקצת חסר איזה גיבוש. אתם עובדים על זה, יש איזה עבודה? לא מסכים, זה נורא חזק, אנחנו מתגבשים כל יום, עושים דברים, המון דברים ביחד, ובתהליך של גיבוש, אמרתי לך, קצת תתחבר ותהיה מצוינת. אתם מאמינים שאתם יכולים לעשות פלייאוף עליון? בעזרת השם, אבל נחבר, תהיה קבוצה טובה ונרוץ למעלה.